תתחיל להתאמן על קיבאינס בשרתים כמו מיינמן. אוקיי. ולכס שרתים שפשוט יש לך מסתובב במיינמן. שרתים שאתה פשוט איזה שיש שם קיט? דיימונד SMP. אוקיי, דיימונד SMP, אז בוא נראה. רגע, דבר ראשון אני עושה לו אדיט קיט. לא, רגע. דיימונד SMP. אני לא צריכה להיכנס לפלואו PvP. זה שרת כאילו אחי. מה יש בפלואו PvP? מה זה כאילו? זה שרת עם אנשים מטורפים, זה שרת של פלואוטי, זה מקום... 20, לא? זה 30 בעולם או משהו. לא 20? זה אמרו משהו. כן. אוקיי, רגע, מה יש בדיימונד SMP? אוקיי. אז את הקובב אני אשים ב-R, אני אשים את הקובב. רגע, R זה 6. אני רוצה דברים שאני לא משתמש בהם הרבה לשים ב-9 ו-8 כי אלה להם קיבאינס. האמת שפרל זה ממש טוב לי ב-9 כי אני רגיל לעשות עם מגלגלת. אחרי המשחק הזה המשכתי להתאמן, אבל דיימונד SMP הרבה יותר קשה מסורד. אבל לא משנה כמה ניסיתי, המשכתי להפסיד. יואו, רפרו אני מקליט, לפני שאתה... אז זה בהקלטה, אני מקליט. אוקיי, לא אכפת לי. רגע, אני עושה share screen. אתה יכול להיכנס לזה. לא אחי, אני צריך להתאמן, טוב אז זה אבל יש לי מתנה בשבילך. כן, לואו-קי פוצצתם לי, כאילו, אני לא יודע מי, כאילו, אתה מצוין די... לא, זה נראה לי היה ארל, אבל זה ממש לא שרת. לואו-קי או ארל או הטימייט שלו, כאילו, זה די הבייס. למה פיצצתם? אוקיי, אחד, למה מצאתם לו את הבייס? שתיים, למה פיצצתם לו את הבייס? אחד, ארל ברש נתן לו את הבייס קורס שלו, שתיים, נתנו את הבייס שלו שהיה משעמם. כן. למה כל מיני אפל של תפוז? כי אשכולית, זה כיף. אבוי. אחי, אני צריך ללמוד איך להיות טוב במשחק, וטוב אז די לימדתי כאילו. אני יכול ללמד אותך. אני אשמח. אני די קצת יותר טוב מטופס. באמת? אני אשמח לעזרה. אני די קוקט. אני או ברמה של טופס, או קצת פחות טוב ממנו, או... קובב. לא יודע, מצלחתי. הנה, כאילו שאני בא לעשות למישהו ככה. אל תעשה ככה קובבים, אל תעשה ככה. אוקיי. כאילו, טופס די אימנתי בסורד ואז אמר לי, תעשה קיבאינס, לך ל-UHC. גולדן אפל, אם אתה מתחת לחצי חיים, תעשה צ'אג לשתי גולדן אפלס. תמיד. אבוי. אבל כאילו, אם יש לך מספיק. לא יודע מה אני קוקט. יש משהו שיש כמה מודים יש כמה דברים גם בהגדרות שאני צריך לסדר לך. יודע מה? תסתכל בשיתוף שלי, בסדר?
אני אראה לך משהו שאתה כדאי לך לשנות בהגדרות. כאילו, נו, אתה יכול ללכת שנייה לאופשן בהגדרות שלך, כן. כאילו במייקרופון. רגע, אני אפתח את תלחץ על accessibility settings, כשאתה מגיע לשם. אוקיי. ועכשיו? ואתה רואה את שני אלה? רגע, מה זה שני אלה? דמג' שילד, תוריד אותם עד כן, דמג' שילד שמתי על 30% ואיפה הוא ואפקט לא, אצלי זה על 0. לא. אתה אומר להוריד? דמג' שילד עד הסוף. אוקיי, אני אוריד דמג' אתה יודע מה זה שילד. עושה? זה אומר שאתה לא, זה שאתה חוטף דמג'. לא, זה לא עוזר. כאילו זה לא, זה אומר שאתה לא, המסך שלך לא זז שאתה חוטף דמג'. נכון. דם. כאילו, בוא נעשה כאילו קובב, איך עושים? אתה מוכן? אוקיי, אני די, כאילו, די התחלתי להתאמן לפני 10 דקות, אז אני אני מושג רוצה אחר. שקודם נעשה קרב, ואז כאילו אוקיי. נהיה מה... כן, למה לא? או שיט. כאילו, זו שיטה טובה? זו שיטה טובה אם כאילו זה טובה, זה שיטה טובה. דם, שמתי קובב על עצמי, אני נכה. אם אין לך זמן לחשוב, זה שיטה טובה. דם. בקיצור, אם אתה לא יודע, כאילו, זו שיטה טובה אם אין לך מה לעשות. כן, אם אין לך מה לעשות, זה שיטה טובה. אוקיי. אוקיי, אני רק אתחיל לנו עוד אחד. אוקיי, ועכשיו אני באמת אלמד אותך, כי כאילו... דבר ראשון, מה טוב מסתכל אותך? בעיקרון הוא לימדתי יותר על סורד, אבל כאילו, הוא לימדתי לעשות כאילו. עושה לי קומבו? אוקיי. רגע, זה עם נוקבק? לא עם נוקבק. אוקיי, לא, תפסיק. דבר ראשון שאתה רוצה ללמוד על קרב עם שילד, עם קרבות עם שילד. נכון, שאתה עושה מכה ואז שילד. אתה לא מחזיק רייט קליק או שאתה מחכה ש... כאילו אני רוצה ככה. אוקיי, יפה, תפסיק. זה מה כאילו... מה אני צריך ללמד אותך? כאילו, מה אתה רוצה ללמוד אותך? לא כי אני צריך לדעת איך להניח קובבס, כי אני לא... איך אני, כאילו... כי כל פעם שאני בא אליך, כאילו, הנה, תסתכל, כל פעם שאני לוחץ כאילו עליך, אתה רואה נגיד שאני לוחץ כאילו עליך עכשיו עם הקובב, וזה כאילו, אני עושה כאילו סוואפ מהר לקובבס, וזה כאילו, מזיז לי את השילד, כאילו זה מרים לי את השילד אם אני לא עושה את זה טוב. כי הסתכל נגיד, תתחיל את זה רגע. הנה, תסתכל כל פעם שכאילו אני עושה את זה עליך, זה מרים לי את השילד. אז כאילו, אני דווקא די טוב לקובב, כי זה היה המיין דבר שהייתי עושה. אז נגיד, דברים שאני אולי לא אצליח את זה, אבל דברים כמו זה, שכאילו עושים קובב מאחוריך, מה שאתה כן צריך ללמוד. דם. וקובב חכם, אתה עושה קובב חכם ולא כאילו טוב. קובב חכם זה שאלות שנגיד, אני מכיר אנשים שפשוט עושים ככה, נכון? אתה מכיר אנשים כאלה? אני לא, כי עשיתי את זה משחק אחד. כן, אז צריכים פשוט לעשות, נגיד, קרית ואז קובב, ככה, אחד. כאילו אתה חוסך בהם, אז כאילו ככה, ואז כאילו, ככה, כאילו, אוקיי, זה... כאילו ככה, ככה, ואז קובב, ואז כאילו לדפוק לך קריטים כזה. כן, ככה. אמר לך שנעשה קרב ונראה מה נלמדת. כן. למה הקורספוט במשחק? לברוח מקובבים. אוקיי. כאילו שנגמרו לך הפרס? כן, אם זה נגיד אם אתה או דם, אני קוקט. או משהו, אז קודם כל. אל תשתמש בקובב ככה, כי זה גם לא שיטה טובה. אני פשוט מנסה להעט אותך שאני זה. וגם כל פעם שאתה עושה את זה, אתה פשוט כמות, אתה פשוט כאילו תתקע בקובב שלך. הנה, אני כאילו לוחץ על הרצפה ופשוט עושה לי רייס לשילד. זה כן, אומייגד, אני אידיוט. ואני מת. כל פעם שהרבצתי לך עכשיו החלפתי לקובב בטוב, רגע. שאני יכול להרוג אותך עם היד. אתה לא, אז אני נקרא בולי. בוא נדע אם אני יכול. אוקיי, עכשיו עשיתי את זה בטעות. שמע, אתה כבר לא. רגע. אחי, זה פליים פרגס מומנט. פליים פרגס נגד, רפרו נגד נוב, מי ינצח? רפרו עם היד נגד נוב. אימורטל רפרו. שאני האימורטל רפרו. נכון, לא מתת עדיין ברייס. דם.
ואם אני אמות, אני כבר מתח לה שזה יהיה לאיזה משהו טיפשי. אם אתה מת זה ל-TNT טראפ, כאילו, או לטראפ, כאילו, או שאתה מת לטראפ או שאתה מת לפייט לא הוגן, כאילו, או ללאגזי את האמת. יש בן אדם אחד במשחק הזה שיכול לנצח אותך כנראה, וזה לאגזי. וטרייפליי במקרה, ואולי... כן, אבל טרייפליי כאילו לא יתקוף אותך, האמת שכן הוא יתקוף אותך. הנה, למה זה לא מניח לי את הקובב? אחי, אני פשוט הורג אותך, ואני מוריד... בסדר. מה? אני בלי... נכון, יש את הדבר הזה, שכחתי שזה קיים. איך אני מוריד לך כזה הרבה דמג' כי אתה עם סטרנגף. עדיין, זה כאילו... שמת לב אתה יודע שעכשיו כאילו פחות שלנו נותנים סטרנגף 2? כן, טוב, אז זה... הייתי איתו בשיחה שהוא עשה את זה. כאילו הייתי איתו בשיחה, לא הקלטתי את זה, אבל הייתי איתו בשיחה. טוב, אני אפסיק לעשות טרוט, אני לא נקד לכם. שיט. אני יכולה לתת לך משהו שאתה יותר טוב מחבר שלי, שהוא גם גרוע, אבל הוא פחות אתה יותר טוב ממנו. אתם. אז מה אתה רוצה? אתה יכול לשים סטורד רגע, אני רוצה לראות כמה אני טוב בזה, נגיד, נגדרה. כאילו, לנסות באמת להרוג אותך? כן, אני רוצה לראות, כי נגיד, הפסדתי לטוב, אז כאילו אני רוצה לראות זה אם אני יכול לנצח אותך אולי. כי טוב אז נגיד אמור להיות טוב בסטורד. לקחת את טופס? לא, הפסדתי לטופס, אבל כאילו, זה אבל כאילו, אני רוצה לראות אולי אני יכול לנצח אותך, כי טופס כאילו אמור להיות הכי טוב בסטורד בסרבר. עוד אני לא רע, כן. אני קוקט, אני קוקט. כן, זה כאילו... אתה רוצה לעשות עוד משהו עכשיו? בוא נראה, אולי יש... זה אקס אולי. אקס? רגע. אני רגע צריך לשנות אתה כאילו. יודע את הבייסיקס של אקס. אוקיי, יש לך ללחוץ רייט קליק ו4, יש לך... כאילו יש לך לעשות את זה, נכון? אז לך כאילו... הייתי ממליץ לך לפחות להשתמש בסורד באקס. אוקיי, פחות להשתמש בסורד? כן, פחות. למה? זה פחות טוב, שמת לב? זה פחות טוב? צריך רגע לשים אותה. באקס אנשים מצפים שתשתמש באקס. אוקיי, רגע. אתה טוב במייס? כאילו אני יודע אלייטרה מייס, אני לא טוב בלכוון. אפשר לבדוק איתך אם אתה טוב במייס? אוקיי. למה יש לי כזה שמראה לי? זה של טופס שהוא הביא לי. דם. למה לא שמת את טוטם? כן, אני די שונא טוטמים. אז מה בא לך לעשות עכשיו? לא יודע, בעיקרון כאילו משהו... אולי הוא יוצא כאילו... רגע, אני צריך רגע לסדר קיבוינס, זה אוקיי. אני צריך לסדר את האמת הראשתי, כי לא שמתי יוצא במיליון זמן. כן, אז רגע, כאילו ככה, ואז אני כאילו עושה רייט קליק. זה כאילו ב5. ותדעתי את האמת הראשתי. אוקיי. אם היינו באמצע PvP אז היינו יכולים להשתמש גם בגולדן קייטס, אבל לא איזה קל. למה? הנה עוד פעם, אני מניח כאילו... אוקיי, אני לא יודע למה זה... זה שלי לא מבין. אוקיי, אני לא אערוב אותך, אבל אני כן רוצה ללמד אותך משהו. אוקיי. בתחילת משחק, הרבה פרואים, אם שמת לב, עושים, תעמוד שני במקום, עושים ככה. ואז זה שורף אותי. נגד הרש. אוקיי. אז צריך גם ללמוד לעשות את זה קצת. אז כאילו ככה? אני גם לא הכי טוב בזה. כאילו, אוקיי, אני אידיוט. כן. אז כאילו ככה, ואז כאילו ככה? ואז כן, ואז ירוק. אוקיי. גם בחיים אל תשאיר את הלבה שלך ככה פתוחה. והייתי ממליץ לך רגע, אני אעשה לך עוד שנייה יוציא, כי אני רוצה ללמד אותך משהו. אל תורפי. אוקיי. אתה נסדר. אני משנה גם את האינבנטורי. אז מה שאני כן רוצה ללמד אותך, זה שנייה תעמוד בקובב. אז אם נשים על מישהו לבה? תמיד תעשה לו ככה. למה להספים אבל למה להספים את הלבה כאילו שהוא לא יכול לחסום? לא, למה להספים? וגם אם אתה פשוט, תראה, תעמוד בקובב. תעמוד בקובב. אם נעשה ככה, תראה, הלבה שובר את זה. הבנתי, אוקיי. אז
כאילו אתה אומר לעשות נגיד משהו כזה, כאילו, אוקיי, אתה אומר לך לעשות כאילו ככה. אוקיי, פספסתי את ה... אוקיי, אז כאילו אתה אומר נגיד נשים לך כאילו, אוקיי, אפשר לבדוק את רגע. כאילו ככה. לקחת את הלמפה. יש לי איזה עוד אחד. לא. שיט. מיליתי, אבל אז שתיתי את כל זה, ואז אתם... יש עוד מה שאתה רוצה ללמוד, כאילו. לא יודע, כאילו שאני מלמד... אני צריך עדיין ללמוד אחי להשתמש בקובבס, כאילו, אני די מרגיש שאני לא יודע, כן, שמתי את זה על אז עצמי. שנייה, תן לי לסיים את זה ונעבור לדעת בסנטים. אוקיי. אדם. דריין. ולא צריך ללמוד לעשות דריין, אבל זה כאילו די פה עושים הרבה. אתה יודע שאם אתה עושה ככה אתה פשוט יוצר לי שורה בשביל לבוא אליך. אדם, אני קורקס. אני מורטל ריפו, אז אני פשוט יכול לעשות את זה ולנצח. לא, אתה לא מנצח אותי עם היד, לא. אני יכול, אני באמת יכול. אני חושב שאני באמת יכול. אולי, אתה באמת מנצח אותי? רגע. אוקיי. כאן אין לבה בקט, טוב. אני מנצח אותך עם... לא. פליים פראג זה מורמן. דם. לואו-קי, אני אשים את זה, אני צריך לשים את זה רגע, שלא הקלטתי את הטריינינג שלי לפני. אני פשוט הולך לקחת את אחד כאילו טריינינג שלי של הדיימונד SMP לפני, ולראות איך אני זה, כאילו, ולהראות כאילו את אותי בהתחלה. אני הולך לקחת את אחד הדיימונד SMP שלי, כאילו, את אחד הטריינינג של הדיימונד SMP. כדאי לך להראות את הדבר הזה בסרטון, זה יהיה מגניב. מה, זה שאתה עושה לי בולי מיד? כן, אני אשים את זה בסרטון. לא, כן, אני שם את זה בסרטון, אומייגאד. The Immortal Repro, The Immortal Repro. כן, אחי. אדם, אני אידיוט. אני יכול לעשות את זה לפאורפון ואני די לנצח המבין. באמת? לואו-קי ניצחתי את מינקר. לא, אין מצב. עכשיו עם היד. אין מצב, אומייגאד. אחרי זה החלטנו לעבור לשיחה עם עוד כמה אנשים ולשחק בכל מיני דברים אחרים, כי כבר שיחקתי 4 שעות ברצף ולא היה לי כוח חזר ל-PvP. אני במשחק הזה מגיע. פה! let's go! עם כולנו. רגע, המטרה, כן, המטרה... כן, המטרה להישאר חיים. קחו איגראונד, הכי חשוב זה בטח. יש לי בלוקים רק לצד. יש להם עוד ספיר! עוד הם זרופים, אוקיי תקשיב, אם יש לך... נכון שאתה מפעים על ליבס, שכאילו הכל נופל עם איך זה נקרא דריפ ליבס, או מישהו עומד להרוג אותי, אללה אכבר! חבר'ה אני מת, holy tryhard mode, תסתכל, holy tryhard mode. אחי, תסתכל, אני חי. איך אני חי? אני עדיין חי, let's go. יו, לא הייתי צריך לסגור טוב, אפשר לעשות את הקלוט שאני מת. הפלתי מישהו! נשים להרוג. אחי, יש לי גולדן סורד וווטר בקט, אני די כאילו יכול להרוג. יש לי נטרייט בלוק, טוב, אני צריך להשתמש בזה. אני בא לעזור לך את הספיר. הכל טוב, 1, 2, 3, 4, וזהו, הוא לא מגיע אליי. בסדר. אין גולדן נטרייט. אני יכול, הוא לא מגיע אליי. אני אנסה להרוג אותו גם ככה, כי בא לי תפיל. הנה, אני הגעתי. למה שמתי את הבלוק הזה בקריזס? לא, יש! אתה בא לי למטה? יש לי כאילו גולדן סורד וווטר בקט. רגע! לא, M7! הייתי מתחת לעבור. M7. בעיקרון אני כאילו די נפלתי לפיגס? לא, רפרו. שיט. לא ראיתם כלום.